בואו נשאר כמה דקות. להתרכז בתודעה. כן, בתהליך הנשימה, משהו בא לידי ביטוי, בתחושה שלנו באזור הנחיריים של האוויר שנכנס ויצא. אז באיזה עולם אנחנו חיים? בפשיטה. אנחנו ב-desire realm, בעולם התשוקה. אוקיי? ועולם התשוקה הוא אחד משלושה. עולם ללא חומר, עולם עם חומר, ועולם התשוקה. Form, formless, the desire, realm. כדי להגיע ל-desire, ל-form, formless, זה תלוי ברמות מדיטציה. כלומר, אחרי שמגיעים לשם את הויפאסנה, ממשיכים את התהליך ומגיעים לרמות תודעה מעוגנות יותר, והתוצאה של מדיטציה ברמות האלה זה להגיע ל-form, formless. אנחנו בעולם התשוקה. בעולם התשוקה מחולק לשישה, שבראש העולם הזה נמצא, זה לא יהיה עולם, זה יהיה מלכות האלים וחצאי האלים. החוויה של החיים בעולם האלים זה שכל החושים מסופקים, הכל נפלא, כל הצלילים זה צלילים של דרמה, הכל נעים ויפה ומושך וטעים ומסיח דעת. מספרים על תלמיד אחד שכל פעם שהיה רואה את המורה שלו, היה משתחווה אפיים ארצה והיה נותן לו כבוד. כשהם נפגשו בעולם האלים, הוא אמר, כזה, והמשיך בדרך. זה הכל הסחות דעת. חצאי האלים, הקיום שלהם הוא נפלא. טוב להם ונעים להם, אבל הם לא אלים. הם רק חצאי אלים, הקנאה אוכלת אותם. הקנאה אוכלת אותם. והם יוצאים למלחמות נגד האלים, והם עושים בלגנים.
הרמה השלישית... האלים מאחרים אותם הגאווה. בסדר. השלישי בהיררכיה הזאת זה עולם בני האדם. זה עדיין נחשב כלידה טובה. אולי הלידה הטובה ביותר, כי אין לנו השכות דעת של הנאות החושים, ואין לנו את הסבל הקשה ביותר בעולמות תחתונים יותר, ויש לנו את האיזון המתאים שאפשר לתרגל, אפשר לראות את הפוטנציאל של התרגול, אנחנו בעולם בני אדם. תחת לעולם בני אדם יש את עולם החיות, שהמאפיין שלהם זה בורות, טיפשות, אי-הבנה, פחד מאוד גדול, טורפים, נטרפים. אתם יכולים לתאר לעצמכם? תחתיהם יש עולם הרוחות הרעבות, שהם... יצורים שאנחנו, כמו האלים וחצי האלים, אנחנו לא יכולים לראות אותם, גם ככה הרוחות הרעבות, שהם אף פעם לא מסופקים. יש להם פה גדול, צבא קטן או גרון קטן, כל מה שהם אוכלים לא מגיע לאיפה שהוא צריך, בטן גדולה מרעב, הם לא מסופקים, פשוט זה סבל מאוד גדול. ועולמות הגיהנום, ששם זה אלימות, אכזריות, כאבים פיזיים מאוד חזקים. אתם יכולים לחשוב על זה לאו דווקא, כלומר, הטקסטים מדברים על מקומות ספציפיים. אזורים גיאוגרפיים ממשיים, ששם זאת החוויה של האנשים. אפשר לקחת את זה למקומות פסיכולוגיים, כלומר לחוויות אישיות, של אנשים שנמצאים בפחד מתמיד, יטרפו אותי, נמצא בסכנה קיומית, כדי להימנע מזה אני אטרוף אחרים, אנחנו נחשוב על אנשים שנמצאים בסביבה מאוד עוינת, מאוד אכזרית, כנופיות פשע מסתובבות ברחוב, נגיד הגיהנום, אתם רוצים, עזה, אתם רוצים, עוטף עזה, או אנשים שחיים כאילו בעולם שם זה לי זה, כאילו במקומות מאוד מפונפנים, כל מה שיש להם זה נפלא ויפה, תחשבו, מה אפשר לקחת את זה למקומות כאלה גם. אז בעולם התשוקה, אנחנו מוקפים כבני אדם, לא רק, אבל לדבר על עצמנו קצת, אנחנו מוקפים במושאים של התשוקה שלנו. אנחנו הרי חייבים לאכול. אנחנו לא יכולים להרחיק מאיתנו אוכל. אנחנו חייבים לאכול כדי להתקיים. אז אנחנו, יש לנו איזושהי התאבות, איזושהי תשוקה, איזושהי משיכה לאוכל. אנחנו יכולים לשלוט במה שאנחנו אוכלים, אז זה יהיה צבעוני ויפה ובריא וכן הלאה. אבל המושאים של ההתעשרות, הם יכולים כאילו לרדת לרמות מאוד מאוד מודנות.
וקשה להיות במצב שאין לנו מושא של היקשרות. אם אני אומר, טוב, אני מודד ואני אומר, האוכל הוא רק אוכל, ועוד 6 שעות אני אלך לשירותים והוא כבר לא יהיה אוכל. ואני יכול לעבוד על עצמי ולראות את ההבל שבישול והסמכת התבשיל והרוטב וההתעסקות והפיצ'פקס ומיצ'פקס וכל הדיבורים על איכות היין והבציר וכל הדברים האלה, אני יכול לראות את חוסר התועלת בהשקעה של האנרגיה והכסף באוכל הזה. ומה קורה עם תשוקה לגוף של בן או בת זוג? על כמה זה? אני יכול כאילו להשקיע המון מאמץ, להתכנחן וזה וזה, ולתת לדייטים וכל מה שהעולם... ובסופו של דבר, היחסים מתעררים, ויש פרידה, ויש כאב, יש סבל, יש מועקה. ומה עם הקשרות לדעות שלי? מה עם הקשרות למה שחושבים עליי? מה עם הקשרות? זה בלי סוף. ההקשרות זה בלי סוף. ומה שמאפיין את ההקשרות, זה שאני לא רואה את המושא של ההיקשרות באופן אובייקטיבי, מציאותי. זאת כוס מים, אני אשתה את זה, אני לא אצמא. כל האושר שלי, כל ההנאה שלי, הכל מרוכז במים הטהורים שנמצאים פה. כל האושר שלי ינבע מתוך המכונית החדשה שאני אקנה. כל האושר שלי, כל יהיה באיזשהו משהו חיצוני. או אפילו כל האושר שלי יבוא מ... הגשת מנחות לגור. כל האושר שלי יבוא מהגשת מנחות לגור, אבל לא מיידית, לא כהבשלה מיידית. אני בגוף הזה לא אחווה את האושר של מסירות למורה. כשיש לי התקשרות, מחפש את המושא, אני שואף לו, אני רוצה להתאחד איתו, אני רוצה שהוא יהיה שלי ושאני לא אוותר עליו. זה כאילו החוסר רצון להיפרד ממושא ההתקשרות מוביל בני זוג שרוצים להיפרד, אחד מהם הוא אלים או מה שזה, הם לא מוכנים להיפרד. יש איזושהי התקשרות חזקה, בת הזוג שלי או בן הזוג שלי יהיו איתי לנצח נצחים, ורק הוא יהיה מאושר רק איתי. זה אחד מהמאפיינים של התקשרות. כמובן, אני רוצה להיות הבעלים, אני רוצה לשלוט במושא ההיקשרות. היקשרות זה אחד מהגורמים המנטליים השליליים. ואפשר לראות את ההיקשרות כהתמכרות.
אומרים התמכרות, אנחנו מיד חושבים על אלכוהוליזם, על סמים. אז ניקח את הדוגמה הזאת. כדי להיפטר מהתקשרות, תחשבו רגע על האנלוגיה הזאת ותחשבו על זה אחר כך. להיפטר מהתקשרות, כשאנחנו נמצאים בעולם התשוקה, זה כמו להיות אלכוהוליסט, מכור לאלכוהול, עובד בבר, ושותה אלכוהול, ותוך כדי זה הוא צריך לשנות את הגישה שלו כלפי מושא ההתקשרות. להפסיק להיות אלכוהוליסט, להיות בקריז אם הוא לא מקבל אלכוהול, תוך כדי זה שהוא שותה אלכוהול ונמצא בבר, מוקף באלכוהול. אז רק תחשבו כמה שזה קשה להיפטר מהתקשרות לחלוטין. מה שאנחנו עושים זה בינתיים אנחנו משנים את המושא של ההתקשרות. אנחנו נקשרים, זה כבר לא יהיה זה, אז אנחנו נתקשר לזה, אם אנחנו יכולים אפילו לזהות את זה. זה מאוד קשה. ויש ארבע זוגות של מושאים של התקשרות וההפך, וניסיתי למצוא מושאים של התקשרות שלא נמצאים פה, וזה היה קשה. אני בטוח שיש, לי היה קשה, כל מה שאני חושב עליו נמצא בתוך ארבע זוגות האלה. הזוגות האלה, כלומר, הלימוד הזה של הבודה, זה נקרא שמונה דרמות ארציות. הזוגות הם רכוש, אני רוצה שיהיה לי, אני לא רוצה שיילקח ממני, אני רוצה הנאה, אני לא רוצה כאב, אני רוצה שישבחו אותי, אני לא רוצה שיעבירו עליי ביקורת. והמעודן ביותר, שישמע לכם מה? זה המוניטין. אני רוצה שיהיה לי שם טוב, אני רוצה שיחשבו עליי רק דברים טובים, ושלא יחשבו עליי דברים רעים. אתם יכולים לחשוב כמה אנרגיות אנחנו עושים כדי שיהיה לנו מוניטין טוב ושלא יהיה לנו מוניטין רע. וכמה כסף אנחנו משקיעים בזה. אתם יכולים לחשוב על איזושהי דוגמה? מה אנחנו עושים כדי שיהיה לנו מוניטין טוב? משהו שטותי שאני אגיד אותו נורא תצחק. אבל אם יש לכם דוגמה אחרת, גם טוב. עובדים קשה? לא, איזה מושא התקשרות? איזה... מה אתה עושה? איך אתה עושה שיהיה לך שם טוב? אני עושה עבודה טובה, הכל מוכיר. סטטוס בפייסבוק. מראית רק את השערים הטובים. אוקיי. אני יש לי תודה, אני יותר פשוטה. מסתברים, אבל זה לא תופס. אבל אתה... יפה. תחשבו, כל תעשיית הבושם, כל המיליארדים של הזה, זה כדי שיהיה לי ריח טוב. שמיועד למישהו אחר שיריח, כן. כן, כן, זה לא כלפיי. שאנשים יחשבו עליי טוב, שיהיה לי ריח טוב. וטוב שכך. שמה? שיריח רע. מה היה?
תעשיית הלבוש גם. ב-99% ממנה. כמובן, וכל ההתנהגות הנלווית, אם אתם יכולים לחשוב על, לא היום, כי אנחנו נמצאים בתקופה אחרת, אבל פעם גברת מכובדת לא הייתה יורדת לזרוק את הזבל, לא הייתה לבושה כמו שצריך. שהשכנות לא הראו אותה, כאילו, מה אנחנו עושים כדי לעבור אותו? בוודאי. נראה אותו. בוודאי. כמה שלפני הזמן נראה. זה מאוד דומה לעיקרון השלישי, לא? של לחשוב עליהם דברים טובים ולא להביא עליהם ביקורת? זה דומה. המוניטין זה מה שאחרים חושבים עלינו. אבל אנחנו לא רוצים גם שיעבירו ביקורת בפנינו. אני רוצה שאתם ביניכם תגידו, וואו, טק צ'וק, איך הוא מריח יפה. כן. ותחשבו, אני לא סנדי, איך היא מלמדת יפה, ואיך כל אחד עם הסיפור שלו. אני תמיד תהיתי איזה מילה יש בטיבטית למוניטין. זה נשמע לי משהו לא מסתדר. משהו ארמי. זה לא מסתדר לי. זה רפיוטיישן. זה מילה ששייכת לעידן שלנו, איפה זה בא. מה, הם יושבים שם עקריות על עקריות על עקריות על עקריות. וכמה שהעקרית יותר גבוהה, אתה במה יותר בטוחה שזה קיים? כמה אנרגיה אנחנו משקיעים בפיתוח התודעה, בהתמרת התודעה, בלימוד, בהשקעה, בפיתוח תכונות חיוביות, במעשים חיוביים, במעשי חסד, בנדיבות, בעזרה לזולת, וכמה אנרגיה אנחנו משקיעים בשמירה על הרכוש, בפיתוח הרכוש, בדאגה שיהיה לנו נעים ונוח. לי יש קשרות ברורה ושיהיה לי נוח. אני רוצה שיהיה לי נעים, אני רוצה שיהיה לי נוח. לא מוכן שלא, כאילו... זה לא טוב. אבל אני משקיע את המאמץ הנדרש כדי שיהיה לי נוח. שיהיה לי נעים, שיהיה לי יפה, שיהיה לי אסתטי. כן, זאת החולשה שלי. הכל בניגוד למטרה של תודעת ההחלצות. בדיוק. אני דואג שהסמסר שלי תהיה נוחה. לנצח, כן. לא לנצח. לא, שתהיה נוחה, ולכן היא תהיה לנצח, כי לא יהיה לך סיבה לרכוש אותה. במקום להשקיע מאמץ בלחפור מחילה, לברוח מהכלא, אני דואג שתא הכלא יהיה נעים ונוח ויפה, במקושת. לא, זה מטורף. אני חושבת על זה הרבה בימים האלה, שהכל רועד, ומה אני רוצה לחזור למצב שהיה קודם. נכון. זה מטורף. איך מתאמנים לשחרר הקשרויות? אני לא מדברים אותם. נדבר על זה בעיקר מחר, אבל כאילו להתבונן. להבין מאיפה הם באים, לדעת לקרוא להם בשם, לזהות אותם, להתבונן אליהם בכנות, ולעשות לדבר על זה מחר. מה התוצאה של חיים על פי שמונה הדרמות הארציות? סבל. ברור.
ידמות ארציות זה חיים של, של בעלי חיים. גם בעלי חיים רוצים שיהיה להם נוח. גם בעלי חיים הולכים לשכב, נגיד כלבים, הולכים לשכב בשמש ביום קר כדי שיהיה להם יותר חם, יותר נעים. גם הם רוצים שהבטן שלהם תהיה מלאה. גם הם יריבו עם הכלב של השכנים על העצם. כלומר, זה, זה חיים מאוד... אנחנו יכולים לחשוב שהמושא של ההתקשרות הוא השלכה של התודעה שלי. מה שנעים לי זה לא נעים אולטימטיבי, זה לא נעים לכולם. מה שיפה בעיניי זה לאו דווקא יפה לכולם. מה שמריח טוב לי זה לא דווקא, לאו דווקא מריח טוב לכולם. זה כאילו, איפה אני שם את האובייקט הזה. אם אנחנו רוצים להתמודד, אנחנו יכולים באופן מלאכותי לשנות את האובייקט של, של ההתקשרות. אם אני, יש לי התקשרות לעישון סיגריות, אני יכול להתמיר את זה לאכילה של עוגות. אז עכשיו יש לי התקשרות לעוגות ולא לסיגריות. מבלבל. אתם מבינים, אני יכול לחשוב גם שאין חדש תחת הסמסר. זאת לא המצאה שלי, ההיקשרות היא לא המצאה שלי. תיקח את זה בפרופורציה, תחשוב מה לעשות עם המושא של ההיקשרות, ולא לקחת את זה יותר מדי בקושי. אפשר לחשוב שאין בעצם עושר ורווחה וסיפוק ממימוש ההתקשרות. הרי אחרי כוסית יין אחת ביום, מהר מאוד מגיעים לבקבוק. אין המנסה, כאילו אני רק הולך ומחמיר את זה. ובסופו של דבר, יש רק אכזבה. ברגע שאני רואה את השריטה הראשונה על המכונית החדשה, כבר אכזבה גדולה. הלך היום. הלך השבוע. יש סיפור. סיני, על מתרגל, שחשב שהוא מתרגל ברמה מאוד גבוהה. והוא חשב שהוא התגבר כבר על המושאים של כל המושאים של כל ההתקשרויות שלו, על שמונה הדרמות. והוא שלח פתק למורה שלו שאומר, אני משתחווה בכבוד רב למורה העליון, או שלו, אשר אורו מאיר את היקום כולו, שמונת הרוחות זה הדרמות הארציות, לא מזיזות אותי ממקומי, כיוון שאני יושב איתן על פריחת הלוטוס, כאילו אני הגעתי כבר למצב גבוה, ואני לא חי על פי שמונת הדרמות הארציות. שלח את הפתק למורה. המורה מקבל את זה, עונה פי. זה מילה בסינית, שאומר שהמשמעות היא שטויות במיץ, והתרגום המילוני זה נפיחה. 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 לא תביא בריקה.